בבית המשפט. הדרת ערבים לא רק בסופרלנד. קבוצה של ילדים חולי סרטן ביקשה לקיים יום כיף בבריכה ביישוב בדרום, אבל כשהתברר שם שמדובר בילדים בדואים, השיבו להם שיש בעיה. הדיווח של יונתן ריגר. 20 ילדים בדואים חולי סרטן מגיעים כל יום חמישי ליום כיף במרכז בית אידי מעגן בדרום הארץ. השבוע דוקטור גלי זוהר רצתה להפתיע את הילדים ולקחת אותם לבריכה. כשהיא צלצלה לבריכה ביישוב מבואים, שמחו לעזור והסכימו להכניס את הילדים ללא תשלום, עד שגילו שהם מהמגזר הבדואי. הבחור שדיברתי איתו, שגם היה מאוד נחמד, אבל הוא אמר לי, כשאמרתי לו על קבוצה של ילדים חולי סרטן, הוא אמר לי, אין שום בעיה, תקשיב לי רגע. כן, אוקיי. אוקיי. המשפחות של מבואים, כאילו, יש להם בעיה עם ילדים בדואים? לא, יש בעיה עם המגזר. היה לנו תקרית לפני 3 שנים, ומאז זה חלק מהמכרז. אמרתי לו שאנחנו רוצים להתארח אצלם בתרומה קבוצה של ילדים חולי סרטן. הוא אמר לי, כאן מתחילה הבעיה. אנחנו בריכה פרטית, אנחנו בריכת מנויים, אנחנו לא יכולים להכניס ילדים מהמגזר. נורא נורא התאכזבתי. באוניברסיטת בן גוריון שמחו לעזור לילדים הבדואים והם יתארחו בבריכה ליום כיף בשבוע הבא.